אומר מרן החפץ חיים, מה שנאמר עתידה תורה שתשכח מישראל, על הלב נאמר, אבל מהפה לא תשתכח לעולם. ועל זה באה הבטחה, כי לא תשתכח מפי זרעו. קח את כולם פה, תשאל אותו שאלה וזה, יגיד לך מה, הוא יודע תורה בפה, אין לו בלב את התורה. אין לו בלב את התורה. סיפרתי את זה בשיעור אצל, אצל הרב דוד פריאוף, שהזמין אותי שם מוטי אליאס האהוב שלי ואייל. שם סיפרתי שיש אחד באח הגדול, קוראים לו דרור קונטנטו, משהו כזה, הוא מעצב סמלות של נשים. והבחור הזה, הוא לא בן תורה, הוא היה בן תורה. הוא היה מתישהו בן תורה, והוא כנראה נפלט מהעולם החרדי בעקבות איזשהו משהו שקרה לו בחיים, אני לא בקיא כל כך בדברים. אבל אותו דרור קונטנטו יושב באח הגדול מול אנשים כופרים, ומול אנשים שונאים, ומול אנשים אתאיסטים, ומול אנשים שיש להם וזים לת התורה. ויושב שם אדם שכביכול הבנתי שהוא לא בן תורה בכלל, אבל מגן על התורה בלי סוף. הוא אומר, הייתי שם. נכון, הם פלטו אותי בגלל הרצונות שלי או חשקים שלי, לא יודע מה כל הזה שם. הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם שהשחיטה היהודית היא השחיטה הכי מרחמת. והעם היהודי זה העם הכי רחמן. וההלכה היהודית זה ההלכה הכי נכונה. והציבור החרדי זה הציבור הכי בעל חסד. והחרדים בכלל מכניסים הכי הרבה כסף למדינה. והחרדים זה אנשים שמתעסקים בכל מה שאתם לא הייתם נוגעים. כמו מתים, כמו תארה, כמו זקה, כמו איחוד הצלה, כמו ידידים, כמו לעזור. אומר, מי עושה את כל זה? רק החרדים. שתקו. אני לא יודע אם מניח תפילין, או יש לו בלב עכשיו, אבא, אני רוצה אותך. אבל יש לו בפה תורה. אומר מרן החפץ חיים, בדור האחרון, תורה תשתכח מעם ישראל, אבל לא בפה. בלב. לא ניתן את הלב, אבל בפה לא נשכח אותה. כי מה הובטח לנו? כי לא תשתכח מפי זרעו.